כמו המשפט הידוע, מה שקנינו יהיה לברכה, מה שזכינו יהיה לבטלה. נכון? יש משפט כזה? יש משפט, לא זוכר אותו, אבל יש נראה לי. יש משהו כזה, משהו דומה. משהו דומה אולי, אבל בצבע אחר. הבנתי, אולי קצת עם לא כולל משלוח. אולי בלי נקודות. יכול להיות, שנייה אחת. אוקיי, טוב, אנחנו ממשיכים כרגע. שנייה, הגיע אליי כוכב. הבנתי. אני מאמין שאתה גם כן מצליח לתקשר עם עולמות רחוקים, נעלמים ולא קיימים. כן. אתה יודע שאני פעם מצאתי דינוזר בגינה? דנבר. דנבר וגם את הביצה. מה אתה אומר? היה רשום על הביצה לפני ועל דנבר אחרי. והיה צריך לגשר ביניהם. ואז אמרו לי מי יצא לפני, הדנבר או הביצה. אתה יודע מה יצא? מה יצא? לא יודע מה יצא, עד עכשיו אני חושב על זה אחי. הבנתי. בואו נמצא התשובה היום בערב בשידור חי ולייב, מול כולם. יש לך דנבר פה? יש לי דנבר פה ושם. הבנתי לך, תשמע, עוד פעם אתה מקשה לי על המחשבה. תשמע, לפני זה עומס. אני יודע. הדנבר לבד שוקל איזה 3 טונה. דנבר הדינוזאור האחרון. כן. הבנתי אותך. תשמע, אני רציתי פה זה בשבילך האחרון. בשבילי הראשון שאני רואה. בשבילי זה עוד יהיו עוד. תשמע, אני רציתי שאנחנו נדבר פה, באמת אתה, בסיום התוכנית הקודמת, דיברת על המצב של איך בן אדם יכול לשרוד עם 20 שקל לשעה. אז אני רוצה... בושה וחרפה. אני רוצה חרפה ובושה. שאתה תגיד לי איך בן אדם מ-20 שקל לשעה יכול להגיע ל9 מיליון, כי יש אולי בן אדם 1-2 מתוך חברה של 1,000-2,000 איש שמצליח לעשות את זה, אם לא יותר. החברה שלנו מבטיחה לכולם שוויון הזדמנויות ואפשרות להתעשר, צריך אבל כמובן שיהיה לך את הכישרון ואת היכולת, דבר שאין לכולם. יש לך עוד פעם קליטה מיופיטר. יש לה עכשיו הגיע אליי אס.אם.אס מקזרסטן. מה זה? שנייה. אתה אומר לך שאתה עלה איתי פה לצד... אני לא מחכה שתגיד לי, אני עלה לבד. אתה עולה לבד, אתה רואה? אני לא רואה, אני מסתכל. עכשיו תשמע, אנחנו פה סטינו מהנושא. סטינו ואנחנו לא סטים. נכון, אבל הנושא קצת מצריך אותנו שנסתה. אינסטנטציה, אינטגרנטציה. נסטציה. שיבוש hot, אוקיי. טוב, עזוב אותנו עכשיו מזה. This is very very hot, like food in the hot, in the... yes, okay. אוקיי, אני רוצה לדבר איתנו פה על שוויון הזדמנויות, קפיטליזם. אתה פעם שעברה זרקת ברשת... זרקתי משפט, נכון. בגלל השידור נתקע, בגלל איזה דנבר אחד ירד אליי בשמיים, אז נמשיך הלילה. תשמע. אני מקשיב. אני רוצה ממך רק כמה הבהרות קטנות לגבי באמת השיטה הקפיטליסטית, מה שאתה זרקת, והרבה אנשים פנו, טענו אתה יודע, מצאתי 5,600 מיליון תגובות שמחכים לתשובה הזאת. כן, אז בדיוק. ואני בתור בן אדם שאכפת לו וחושב מדי פעם זה טוב ומעוניין לשתף אתכם, אז באתי לפה בשביל לתת לכם הזדמנות וגם תשובה. אוקיי. ביחד, שניים ביחד. אני 10 שנים אחורה לעשות את זה. אני כל הזמן כאן או הזדמנות או תשובה. תגיד לי, למה אתה יצאת בעצם מהאנונימיות שלך לעולם, לחשוף את עצמך, את היכולות שלך, את הכישורים שלך? כאילו, מה דחף אותך? אתה עד עכשיו היית בקונחייה שלך, עם האמת שלך, עם הידע שלך. מה קרה לך פתאום לצאת? כן, מה שגרם לי... זה מצאתי דיסקים צרובים שלי. פשוט. כן, כן. וזה פגע במתקשרים שלי, איך אנשים יכולים לעשות ככה. ועכשיו אני שולח תדר, כן. וזה משהו שכל דיסק צרוב לא מקורי, הוא יכול, זהו, לא לעבוד יותר. תגיד לי, אתה היום כן אמר שאתה מטפל בכל המחלות בצורה אינטרסלקטנמית. כן, אני יכול לטפל בבעיות האלו, במחלות, מבחינה, בתרופה שקוראים לה פיתותרפיות. תגיד לי, אתה רק צריך לבוא למצמץ על הבן אדם, אני הבנתי, נכון? אתה רק ממצמץ עליו, נותן עליו כמה מצמוצים. כמה מצמוצים, אז הוא נותן לבנקר. ואז אני מדליק את הפישרם, ואז אני נותן... שם בדי, הבנתי, והמחלה עוברת. עוברת, אבל הולכת לבן אדם אחר.
זה בעיה, אני עד עכשיו לא מצאתי את הפתרון לזה, אני יכול למצמץ. כן. והוציא את המחלה, אבל היא עוברת. אבל אם אני אקח את הבן אדם הזה, אשים אותו מול חיה, ואז אני מצמץ, אז המחלה איפה תעבור? לחיה. לחיה, כן. אבל החיה הזאת חמור. אז היא לא תיקח את המחלה. היא תיקח את המחלה, למה? כי החמור. ואיך אתה רואה את עצמך שאתה ישן? חמור. אז מי יהיה חולה? אני? אתה. בגלל זה אני לא רוצה. הבנתי אותך. תגיד לי, כמה אתה, עכשיו, יודע שיש את הדיסקים הצרובים והמרפאים הצרובים, אתה החלטת לצאת מהמחבור ולהגיד בעצם, אני כאן, אני קיים, אני נמצא, שימו לב אליי, אין צורך יותר להתכחש. ג'אבר, מאומן. מאומן, כן. האתר שלך גם כן היה www.ג'אבר. ומה שלא יודע מה. .got, לא? .get סהל. .got, אוקיי. get the garden. הבנתי. תשמע, ג'אבר, אתה מקודם... אני אוהב עץ, אני בן אדם אוהב עץ. עץ? עצים. באמת? כן, אני אתן לי לחיות בג'ונגל, ותן לי טרזן כל יום מסתובב על ידי, הביא לי שתייה, משהו חריפה. זה משהו קטלני. מה אתה אומר? אתה תוותר על כל התרומה שלך, כל היוניברס בשבילי. אני מוכן לוותר על כל המדע וכל הדברים שאני עושה. כל ההישגים שהגעת אליהם. ולחיות בג'ונגל. ככה למחוק אותם בהינף יד, במצמות? לא מוחק אותם, אני נותן לאנשים עוד הזדמנות להיכנס לעולם הזה וגם שישגשגו. תגיד לי, יש לי שאלה, אתה פונה גם כן לבנות המין היפה או שאתה רק מדבר על אחיך הזכרים? אני פונה לפעמים ימינה, לפעמים שמאלה. הבנתי. אתה אוהב למצמץ על בנות? אתה מצמץ על בחורה, היא מרגישה דברים שונים מגבר או שזה המצמוץ אותו מצמוץ? המצמוץ של הבחורות זה שונה מהמצמוץ של הגברים. המצמוץ של הבחורות זה אני יכול למשוך בחורה בלי שיהיה לי כבלים. הבנתי. מה זאת אומרת? בוא תלמד אותי קצת, אני רוצה לך. בוא נגיד, בחורה עומדת שמה והיא יכולה, או שהיא רוצה משהו והיא לא יודעת מה היא רוצה בחיים שלה, ועומדת פסל. אז אני מביא את הכבלים, שיש לי תמיד בכיס, יש לי כבלים מיוחדים. אז אני עושה כזה כמו קובוי, כמו סרט ישן. אז אני זורק את הכבל, מפיל אותו ארצה, מושך אותה אליי, מחכה למונית שירות, מעמיס אותה במונית שירות ומגיע לתקווה. אתה בכלל גר איפה? בירושלים. הבנתי. אז מה היא עושה בתקווה? אני מזכיר שם. תשמע, אנחנו כרגע נצא קצת להפסקת פרסומות של שוקו וקקאו. אנחנו תכף נזון איתך באמת בסדר, אני צריך עכשיו הפסקת תברח ואל תשכח. טוב, אז אני בורח ולא שוכח. ואני אראה אותך אחר כך, אני מקווה שיהיה גם כן שוב מותח. כן, מעניין, אני חושב שהוא עכשיו מתוח, ואני בטוח שהוא מתוח. תודה על הבטיח. הבנתי. אז על הכיפק, אני אלחץ איתך בהמשך בדרכך. אאחל לך ולראשך חג שמח, עם כל, במיוחד לאחותך. Happy New Christmas. אני במקרה מכיר את החגים האלו, בעל פה, בוא נגיד, יש לך מחר, בשבוע הבא חג הקורבן, אחרי זה יש לך חג Happy Christmas, ואחרי זה יש לנו עבודה. אני שמעתי שחג הקורבן נדפק השנה, זה נכון? למה נדפק? יש מלא כבשים. שמעתי שאנשים אין כסף לחג הקורבן היום השנה הזאת. כן, בגלל הבורסה. אני השקעתי 500, 6,000, 800, אחד כבש בבורסה. מה אתה אומר? תגיד לי, וקיבלתי בתוך חלקים בלי רגליים. שאתה תסתחררו איתך הקורבן שלך, יהיה לנו הזדמנות לקבל ככה את חתיכת כבש, משהו? אתה יכול לקבל חתיכה, אבל בלי הכבש. עד כאן לפרופסור ג'אבר בתוכנית שלנו. פגוש את הגאון. ואל תשכח לשים חגורה. זה דוקומנטרי באקווריום, אנחנו נמשיך לדבר איתו בהמשך. תפגשו אותנו, אם לא, נחכה לכם. בשידור חוזר, להתראות.